לך על... את עוברת דירה? עברתי. את לא רואה? אצלי לא נשארת אפילו יום אחד. אנחנו חייבים למצוא למקום אחר. אני רואה שאת בבעיה. למה שלא תזכירי חדר בחמדת הורים? את רוצה לשלוח אותי לבית אבות? למה לאיתכם? דיירת חדשה? אני לא דיירת, אני אורחת. לאן הגעתי? יש כאן נעלים. הבנת? את לא יכולה לצאת בלי אישור מהמנהלת. אני יוצאת לבנק. מה אתם מתכוונות לעשות? לברוח. מה זאת אומרת, נעלה? תמצאו אותה. חייבים לחפש אותה, להחזיר אותה הביתה. ואני יכולה ללכת. אסתי? סבתא רוזמן? סבתא שלי מגיעה. איזו סבתא? סבתא רוזמן, מארצות הברית. סבתא מאמריקה? סבתא! הילדים חיכו לסבתא שהם לא מכירים. אז עכשיו הם חושבים שאני הסבתא שלהם מאמריקה. אבל את יודעת להיות סבתא. סבתא הגיעה, הכל פתאום נהיה מעניין. אין לי מושג אם זאת האישה שמחבקת את אחותך. שמי מידלי, זאת לא הסבתא שלך. איפה הכסף? איפה הכסף? זה הכסף שלי, את מבינה? לקחו לי את הכסף שלי, לקחו לי את הכסף שלי! אנשים הם בסך הכל שליחים, בכסף, הכל כבר נגזר בראש השנה. יש מי שמנהל את העולם. המדרשה הזו עומדת גם עומדת, ותעמוד. למה אתן עומדות? ולד וקמן, אפס גמן, ראשים את דוסס מטן בסייטר! כל אחד מקבל בהשגחה פרטית. את ההורים שבדיוק מתאימים לו. הבאת יוכל לחזור את הגלגל אחורה. אם זה היה כל כך פשוט לכבד הורים, לא היינו צריכים בשביל זה מצווה. מזל טוב. זה באמת הגיע הזמן לעשות שינוי. ביי, ביי, ביי. משיגן הגבור, אופנם גנסו קור. זה זיין זיין זה אחר.